שלום לכם, ערב טוב. אנחנו עם התוכנית ציוצי ערב שסוקרת על מה דיברו הפוליטיקאים שלנו היום ברשתות החברתיות, וגם איך אתם התייחסתם והגבתם לכל הסוגיות של היום הזה, איך מה שהיה ברשת השפיע על מה שהיה כאן בבית הזה, ואיך מה שהיה בבית הזה בכנסת השפיע על הרשת החברתית. אנחנו מתחילים עם הסיפור הגדול של היום, אם תרצו. נשיאת ראש הממשלה בנימין נתניהו ויוסי כהן, ראש המוסד לצידו של שר החוץ האמריקאי מייק פומפאו, לערב הסעודית. וכל זה צריך לומר לכאורה, כי אין הודעה רשמית, אלא רק דיווחים. נשיאה שגנץ ואשכנזי, שר החוץ ושר הביטחון, מודרו מידיעה אליה, הם לא ידעו שזה קורה. הנה יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שצייץ היום את הדבר הבא. ארגון נסיעה של ראש ממשלה עם מזכיר מדינה אמריקאי וראש מוסד לסעודיה מצריך מעורבות של עשרות אנשים לסידורי נסיעה, אבטחה וכו'. גנץ ואשכנזי כרגיל לא ידעו. זה לא עניין פוליטי אלא לאומי, ושר הביטחון ושר החוץ לא מעורבים בשום נושא מדיני. העיקר יד על ההגה. זה יאיר לפיד, שמרית מאיר, עיתונאית, כתבת על ענייני ערבים, כתבה, זה שנתניהו שוב הדיר את גנץ ממגה אירוע, זה חלק מקרב הבוץ הפוליטי ואולי גם סתם לשם ההנאה שבדבר, אבל יש פה עניין. נתניהו מוטט לממשל ביידן שחווה להם לנסות אפרד ומשול שהוא הכתובת. זה שמרית מאיר. מתי טוכפלד, גם הוא עיתונאי, כתב, דווקא צריך לומר שהוא הגן על ההחלטה, והוא כותב כך: ההחלטה שלא להדכן את גנץ ואשכנזי בנסיעה לסעודיה מוצדקת ומתבקשת, שניהם לא שומרי סוד, אחד בשוגג ואחד במזיד. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת הייתה קצת יותר תקיפה, והיא כתבה: נתניהו ושותפיו מבינים שהם חיים על זמן שאול ומנסים לנצל את החודשיים עד את החודשים, צריך לומר, להסתלקות טראמפ כדי לחרחר מלחמה. נתניהו, טראמפ ובן סלמן מנסים להעביר את השטח ולתקוע מקלות בגלגלי החזרה להסכם הגרעין. הם עלולים לדרדר את האזור כולו להסלמה ולמלחמה. הפצצות שראינו הן התחלה של חודשיים מסוים. משה יעלון, שר הביטחון לשעבר, ראש תלם, חבר ביש עתיד תלם, צייץ בפיוס יחסי לעמדתו באופוזיציה וכתב: סעודיה היא מדינת מפתח חשובה ביותר במזרח התיכון, בדגש על תפקידה בביסוס הציר שמתייצב מול איראן. אני מקווה שהתשתית שבנינו לאורך שנים בצינורות הביטחוניים בחשאי תשמש תשתית אסטרטגית איתנה בדרך לנורמליזציה. שר החינוך יואב גלנט התראיין היום בגלי צה"ל והתייחס אף הוא לביקור בסעודיה תוך ערפת סופרלטיבים על העניין. בואו נשמע אותו. קודם כל אני מברך את ראש הממשלה על ההישג המדהים הזה, דבר ראשון. דבר שני, כל אחד שעיניו בראשו יודע שאם אנחנו מדברים עם אבו דאבי ועם בחריין ובמובנים מסוימים גם עם סודאן, יש ברכה של הסעודים מאחורי העניין. זה דבר שובר שוויון, והעיקר זה הקבלה החמה של ישראל על ידי העולם הסוני, שהוא מרכז העולם המוסלמי ומרכז העולם הערבי. קבלה חמה שלנו אל תוך המקום הזה, והורדה של כל התהליך העוין של הרבה מאוד שנים. זה דבר שאני חושב שאבותינו חלמו עליו. אז אחרי כל השיח הזה לכאורה שראש הממשלה נסע לסעודיה, וצריך לומר, קבינט הקורונה נדחה מאתמול להיום בעקבות אותה נסיעה, כאמור, שר הביטחון לא ידע שזו הסיבה, שר החוץ הסעודי פייסל בן פרחן שפך דלי של מים צוננים על הפרסומים האלו, והוא כותב כך: ראיתי דיווחים בעיתונות על פגישה לכאורה בין עוד מעלתו יורש העצר ובחירים ישראלים בביקור האחרון של פומפאו. אף פגישה לא הייתה, הנציגים היחידים היו אמריקנים וסעודים. שר הביטחון וראש הממשלה החליפי גנץ התייחס בחומרה להעדפת הטיסה, זה כמובן אפשר להוריד את הציוד שלו כי עברנו הלאה. שר הביטחון וראש הממשלה החליפי שגנץ התייחס בחומרה להעדפת הטיסה החשאית בישיבת הסיעה של כחול לבן. בואו נשמע אותו. העדפת הטיסה החשאית של ראש הממשלה לסעודיה הינה צעד חסר אחריות. לא כך אני נוהג, ואתם יכולים לדמיין לעצמכם כמה דברים חשאיים עשיתי במהלך חיי,
כולל בשליחותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מעולם לא נהגתי כך ומעולם לא אנהג כך, ואני חושב שבהקשר הזה אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מוטרדים. אז כמו כל נושא הטיסה הזה הוא לכאורה, אבל גנץ אומר היום בישיבת עשייה שההדלפה של הדבר הזה הוא למעשה מאשים את נתניהו, שמדליף לשנות את סדר היום התקשורתי, אם תרצו, שעוסק בעיקר בוועדת הבדיקה לפרשת הצוללות שגנץ קבע במשרד הביטחון. אז אתם יודעים, הוא רוצה לשנות את סדר היום נתניהו מצידו, ואז גנץ אומר שההדלפה הזו איזה צעד חסר תקדים. ראש הממשלה נתניהו התייחס לוועדת הבדיקה בפרשת הצוללות, ולא חסך. הוא אמר, בושה שגנץ משתמש בצהל ככלי ניגוח פוליטי. אף שר ביטחון לא נהג כך מעולם. אנחנו עוברים לציוד של כחול לבן. הם מגיבים לנתניהו ורושמים, מי שמאמין לא מפחד. ככה, מי שמאמין לא מפחד. ניצן כהנא שיתפה את התגובה של כחול לבן והגיבה, אנשים רעבים, רוב תלמידי בתי הספר עוד לא חזרו ללמוד, אין עתיד או תקווה לדור שלם שכבר קוראים לו דור עבוד, שלא לדבר על תרבות, חיי לילה, ואתם משחקים צ'יקן, כאילו יש ערך להמשך הישרדותה של הממשלה הזאת, כאילו כשנתנו לכם הזדמנות למינוי בכיר, לא בחרתם דווקא במשרה היחידה הלא חשובה במשק. רומזת ניצן לתפקיד של עוד בצר כמנכ״ל משרד ראש הממשלה החליפי, שאתמול אושר במה שנקרא חשכ״ל תמורת מנכ״ל. על זה ניצן מדברת, אתם יודעים, זה מה שהם בחרו. עכשיו אנחנו ממשיכים בנושא הזה של חזרת התלמידים, כי בסופו של דבר זה נושא מאוד מאוד חשוב, שזה קורה מחר. כבר צפויים לחזור תלמידי כיתות A-W לספסל הלימודים. בשבוע הבא ביום ראשון יחזרו תלמידי י"א-י"ב. ומי שישארו עדיין בבתים ללימודים מרחוק באמצעות הזום הם ז'-י'. יש רשויות כמו עיריית ירושלים שמבקשים להחזיר גם אותם, אבל לא נותנים להם. איתנו רונית תירוש, מנכ"לית משרד החינוך לשעבר. שלום לך. ערב טוב. אז האם מוטב מאוחר מאשר אף פעם לחזור לשגרה של לימודים? קודם כל זה בוודאי נכון, אבל זה צריך להיות נכון לגבי כלל אוכלוסיית התלמידים. ומה שעושים זה עוול בל יכופר, זה נזק בלתי הפיך. מה שקורה עם הילדים הללו שננטשו, שכחו אותם בבית, כיתות זין עד י' משום שאין להם לא בגרות ולא מיומנויות יסוד שהם זקוקים להם, אבל יש להם מיומנויות רגשיות, נפשיות, אלה דברים שאסור לשים אותם בצד, לדעתי הם אפילו יותר חשובים מכל למידה שהיא, והנזק הוא נזק חמור מאוד, הילדים הללו משוטטים, בחוסר מס, אין להם שום אופק, ולכן אנחנו גם יכולים למצוא אותם בפיצוציות, ובגני שעשועים בלילות, הם פשוט איבדו את הכיוון. כן, רונית, צריך לומר, את אשת חינוך, את אשת חינוך ותיקה הרבה מאוד שנים, היית מנכ"לית משרד החינוך. אתמול אנחנו שומעים רעיון של שר הבריאות, יולי אדלשטיין, שאומר בקולו, אולי ההורים היו צריכים ללחוץ יותר, היו צריכים לדרוש קודם כל, לפתוח את מערכת החינוך, ואז לבקש לפתוח דברים נוספים, כמו קניונים, חנויות. אני פשוט בשוק. זאת אומרת, הציבור צריך להכתיב מדיניות? זה מה שמשתמע מהדברים של שר הבריאות? בשביל זה יושבים רמי מעלה שם למעלה, שישבו ויחשבו ויבנו אסטרטגיה נכונה ויעשו סדרי עדיפויות, ויבינו שמערכת החינוך זה סדר עדיפות ראשון במעלה, כמובן אחרי ביטחון, או לצד הביטחון, לא אחרי. וזהו, וכל הנושא הכלכלי הוא נגזרת של מערכת החינוך. זה מה שהיה צריך להיות. עכשיו, לא יכולים להתייחס לכל המדינה כאל מגזר אחד. אנחנו חייבים להסתכל בראייה האסטרטגית באופן דיפרנציאלי. מה שדובר בזמנו על הרמזור, עיר ירוקה, כנ"ל בית ספר ירוק, יישוב ירוק, שכונה ירוקה, אי אפשר לתת לכולם את אותה גזרה, ולכן צריך להתייחס באופן דיפרנציאלי, וכדי לעשות את זה, אי אפשר לעשות את זה בשלט רחוק מטעם מי שיושב במטה בירושלים. צריך לתת את החופש לרשויות המקומיות, לסמוך על ראשי הערים, על מנהלי מחלקות החינוך, ולדעת שבמקום שהוא נחשב ירוק, לתת להם את חופש הפעולה. מה גם שכל רשות יש את המשאבים שלה?
יש מי שיש לו מתנס תמוד לבית הספר, אולם ספורט עם חדרי חוגים תמוד לבית הספר, הוא יכול לחלק את התלמידים, את הכיתות לקפסולות. למה לעשות דין אחד לכל המדינה הזאת? איפה נשמע דבר כזה? באמת, הם איבדו, הם מנותקים, מי שיושב שם למעלה מנותק. עכשיו, אני לא מאשימה את משרד החינוך, כי דיברתי אישית גם עם עמית, עם המנכ״ל, ואני מבינה שהרצון שלהם והרעיונות שלהם והאסטרטגיה שלהם ברמה העקרונית זה הכל נכון, אבל מי ששם מקלות בגלגלים זה משרד הבריאות, בשם הבריאות, בשם הבריאות. אז רבותיי, אנחנו איבדנו אמון, הציבור איבד אמון בגלל שאין היגיון בהחלטות שהן החלטות אורך או החלטות רוחב ללא ראייה דיפרנציאלית. כן, רונית, אני רוצה לשאול אותך, כי את כאמור ישבת בנקודה כזו, בחדרים נכון. כאלו שמקבלים החלטות, אמנם עם שרים אחרים, אבל... כן, אבל מה... אז יכולתי אני להחליט. כן, אבל... ולא ישב מעליי שר שהוא לא שייך למשרד שלי, וכל מה שהוא רואה לנגד עיניו, להגיד, אוקיי, העקומה ירדה, אר ירד, זה ירד. לא, כל אחד חושב על עצמו. שר התחבורה או שרת התחבורה במקרה הזה חושבת על העניינים שלה, שר התרבות והספורט, אי אפשר, צריך לתת חופש פעולה לאנשים ולא לשים להם מקלות בגלגלים, כי זה נוגד את העקרונות של המשרד שלך. רונית, יכול להיות שהם חושבים על ועדת החקירה שתבוא לאחר שהקורונה תיעלם מחיינו? תשמע, אני לא הלכתי כל כך רחוק, אבל אין ספק ש... אין ספק שמשרד הבריאות בעיקר רוצה להגיד, אני אמרתי את שלי, ואילו היו שומעים לי, אז הכל היה בסדר. מי שעשה סימן טוב, בר סימן טוב. הוא אמר מצידי, שתמות הכלכלה. אני לא יטוסו, לא ייכנסו לארץ, לא ולא ולא, יסגרו כל החנויות, כל העסקים, ונהדר, ובא לציון גואל. זה לא ראייה חכמה. צריך לחשוב על כל דבר באופן דיפרנציאלי, גם מבחינת המיקום בארץ, גם מבחינת הירוק או הצהוב או הכתום, וגם מבחינת סדרי עדיפויות, מה חשוב לי שיהיה קודם? אני באמת לא רואה, ולא רק אני, הציבור לא רואה שום היגיון בהחלטות, כולל הכלכליות. מתחמי דין כן, הקניונים לא, טיסות לשם כן, טיסות לשם לא, מפה כן בודקים וצריך בידוד, משם לא צריך בידוד, מה, באמת. אז אמר בצדק שהוא לא מקובל עליי, שר הבריאות, אולי נפלט לו, לא היה מספיק לחץ מההורים, למה הוא מכוון? הציבור צריך ללחוץ, זה כמו לובי בכנסת, כשיש לובי לחרדים, אז יופי, החלטות בהתאם, כשיש לובי לצד כזה של המפה או לצד אחר של המפה, אז יופי, הדברים נעשים. זה לא עובד ככה. בחרנו את נבחרי הציבור בשביל שישבו ועל המדוכה ביחד ויראו באופן מתכלל את כל התמונה כולה ולא כל אחד ידאג לקסטח של עצמו. כן, רונית, הזכרת את המגזר החרדי, אני אשמח לדבר איתך גם עליו, כי בסופו של דבר משרד החינוך, מנכ״ל משרד החינוך, את היית בתפקיד הזה שוב, אני חוזר ואומר, הוא גם אחראי על המגזר החרדי ועל הלמידה של החרדים, ואנחנו יודעים שהמגזר החרדי, לפחות הבנים, כי מיד נדבר על הבנות החרדיות, הם הולכים ללימודים. הן לא חשובות, שתשבנה בבית. אני אומרת את זה בציניות, אבל זה מה שהם מנהלים. שהבנות לא חייבות ללכת ללמוד, מה שחשוב זה הבנים. אגב, זה לאורך כל השנים, זה לא רק בזמן הקורונה. תמיד זה היה ככה, הם מוכנים שהבנות בעד גיל מסוים תלמדנה לימודי ליבה, אבל הבנים חס וחלילה. יש הבחנה מאוד ברורה בעניין הזה. ומה? ויש להם השפעה אדירה בקואליציה, עם משקל נכבד בקואליציה, לבלעדיהם אין קואליציה, ולכן מוותרים על כל דבר. רוצים לפתוח את אילת, רוצים לפתוח את ים המלח, אבל אם טבריה לא תיכנס לעניין הזה, אז לא פותחים. מה זה הדבר הזה? מה קורה לנו? השתגענו? מה, הציבור מטומטם? כן, רונית תירוש לשעבר מנכ"לית משרד החינוך. ואני רוצה להגיד עוד מילה, לא שאלת אותי רגע. אני רוצה להגיד משהו על הזום. אני מבקשת שיעשו בדיקות ראייה ועיניים לתלמידים. אין לכם מושג, אין מושג איזה נזק בראייה של תלמידים הזום הזה גורם. שעות שלי, אני אישית, שעות של ישיבה בפגישות וישיבות, אני כבר רואה מטושטש. ילדים עם כאבי ראש, ילדים רואים מטושטש, אלה שיש להם כבר משקפיים, המספר שלהם עלה. אני לא אומרת את זה סתם, שיבדקו את זה. משרד החינוך בעניין הזה כן חייב, ופה אני כן, יש לי איזו טענה מסוימת, כן. חייב להפחית את חומר הלימודים, חייב, כולל את מספר בחינות הבגרות, שיפסיקו לדחות את מבחני החורף לעוד חודש, כי אז הילדים אולי יספיקו, לא. הילדים לא מרוכזים, קשה לשבת בזום, הזום הזה לא אפקטיבי, ולכן צריך להוריד את חומר הלימודים. לא יקרה שום דבר. מי שמבין פדגוגיה, מבין שזה ממוחזר. זה חומר ממוחזר, ואנחנו מעמיקים כל פעם באותם פרקים, קצת יותר וקצת יותר עם הגיל. רונית תירוש. אז קפצנו על גיל מסוים. כן, הדברים שלך כל כך ברורים, שמחנו לשוחח איתך. תודה רבה. תודה לכם.
אז בהמשך הזה, כמו שדיברנו עם רונית, חלק משכבות הגיל שוות לספסל הלימודים, חלקן לא, אבל במגזר החרדי, דרמה. הרבנית לאה קולדצקי, ביתו של הרב קניאבסקי, יצא במכתב למנהלות בתי הספר והסמינרים עבור תלמידות חרדיות, בו העבירה את הוראת אביה לפתוח את המוסדות החינוכיים בזהירות הכי רבה שניתן, בין השאר כדי למנוע הידרדרות של בנות ישראל, כלשון המכתב. איתנו בעניין הזה איש התקשורת אבי רבינה, כתב רדיו קול חי, שלום. ערב טוב, נדב. מה ההשפעה של הרבנית קולדצקי על המגזר? טוב, הרבנית קולדצקי בעצם משמשת במקרה הזה ובמקרים אחרים פה לאבי המרן הרב קניאבסקי, שהוא בעצם המנהיג החרדי העליון, וכמה שבועות לאחר שהוא מורה לפתוח את כל המוסדות לבנים, בעוד המוסדות המקבילים במגזר הכללי עדיין לא פועלים בשלמות, הרי שעכשיו מגיעה הוראה חדשה שגם הבנות, בניגוד למה שאגב אמרה קודם רונית תירוש, יחזרו כולן. כולן תחזורנה ללימודים, בנות הסמינר, בנות בתי הספר. אבל למה זה קורה עכשיו ולא כשפותחים יחד את כל, אתה יודע, את הלימודים? עוברים כבר על החוק, בוא נאמר את זה ככה. אז למה לא לפתוח את הכל? התשובה מאוד פשוטה. קודם כל, בחשיבות העליונה במגזר החרדי, זה הבנים, תלמוד תורה של תינוקות של בית רבן, בכל הגילאים, זה חשוב, ולכן נלחמו גם ברמה הפוליטית, שיפתחו הישיבות והצליחו, וגם ברמה ההנהגתית החרדית, שיפתחו כל המוסדות של הבנים, למרות שזה לא הצליחו להביא לאישור פתיחה רשמית בקבינט. מה שכן, גם הבנות הבינה ההנהגה, שגם הבנות יושבות ללא מעש, שבועות ארוכים בבית, ויש כאן נזק רוחני, נזק שעולה על הנזק הגופני שעלול להיווצר במידה והבנות כן תחזרון על הלימודים, וזה מה שהוביל את ההחלטה הזו של הרב קניאבסקי. כל הבנות, בכל הגילאים, יחזרו החל ממחר הלימודים. אני רוצה לומר, גם החינוך העצמאי, חינוך העצמאי זה גוף שמכיל בתוכו עשרות ולא מאות בתי ספר, שעד עכשיו היו סגורים כולם כי הם כפופים למשרד החינוך, גם הם יחזרו מחר בהוראת הרבנים. תראה, אבי, אתה אומר שהתלמידים ועכשיו התלמידות נשארות בבית ויש נזק מאוד כבד, ונדמה שלמעשה המגזר החרדי פשוט אומר, יש נזק, חוזרים ללימודים, לא מקשיבים למה שהממשלה אומרת, למרות שזה אסור, ובעוד שמדברים, והנה שמענו עכשיו את מנכלית משרד החינוך לשעבר, מדברים על הנזק הממשי של התלמידים במגזר הכללי, שם לא חוזרים, כיתות זין יוד יישארו עדיין בבתים. תראה, אני הייתי רוצה את הסביבה הקרובה שלי כזו שיודעת לשמור לחוק, לציית לחוק, אבל כזו שיודעת גם לשאול שאלות נגד החוק במקרה שזה לא מסתדר לה. והנה אתה רואה שמודל הרב קניאבסקי, אם נגדיר אותו עוד כך, מועתק במקומות נוספים, פתאום אתה שומע על מרד הקניונים, מרד ביג, העסקים, ההפגנות. כלומר, הקורונה היא גדולה לנו, לא כולנו יכולים להכיל את הקורונה. אנחנו כן יכולים להכיל את הזהירות, את המסכות, את מרחק שני המטרים, אבל יש דברים שאנחנו אומרים, עד כאן, חינוך הבנים והבנות, בכל העולם ראינו שהלכו והחזירו את המוסדות ואמרו החינוך לפני הכל, משום מה בישראל זה לא תפס. הציבור החרדי בסיפור הזה לפחות תופס דין לעצמו ומבין שפיקוח נפש של הבנים והבנות הללו מעל הכל. העובדה היא גם שבמוסדות לא ראינו הדבקה, כמעט ולא ראינו הדבקה, הם גם היו הקורבנות הראשונים כאשר מחליטים על סגר לשלוח אותם לבית. אבי, אתה יודע, הממשלה והקבינט החליטו על העלאת כנסות, ובסוף בגלל הלחץ של הפוליטיקאים החרדים, יהדות התורה, ש"ס, הכנסות האלה לא עלו בגלל שמפרים את ההנחיות עם פתיחת בתי הספר במגזר הזה. איך הפעם הדרג המדיני התייחס לפתיחה שכזו גם של בתי הספר של הבנות? אגב, זה לא רק שלא עלו, אלא באופן מיסטי לחלוטין, פתאום מסתבר שהייתה לא שם איזושהי תקלה, okay. כן, ובכלל לא חולקו כנסות בגלל איזושהי תקלה בוועדה, ובשורה התחתונה אותם מוסדות לא קיבלו כנסות, וגם אם הם קיבלו, הרי שהם לא יצטרכו לשלם את אותן כנסות. תראה, בסוף אנחנו נמצאים בממשלת ימין חרדים, אפרופו יום שמדברים עליו רבות בבחירות, okay. ובממשלה שכזו, גם אם כלפי חוץ אנחנו רואים קצת מתיחויות בנתניהו לחרדים, גם אם ברמה התקשורתית נתניהו צריך להתעצב מול המצלמה ולהגיד אנחנו נאכוף את אותם מוסדות חרדים שפתחו, בשורה התחתונה אני חושב שיש כאן איזשהו דיל ברור בין החרדים לבין נתניהו, לא רק בכנסות, בגיוס אנחנו מקווים שיהיה דיל לפני שתתפזר הכנסת, יגיעו להסדר בנושא החשוב הזה, וגם בנושא הכנסות שהוא באמת אחד הנושאים החשובים ונידון היום בעשיות הפנימיות של החרדים בש"ס ויהדות התורה. אני מאמין שבסופו של דבר יגיעו לאיזשהו איזון, הרי הצליחו להוריד את זה מ-25,000 שקלים למוסדות, ל-10,000 שקלים
חרדים. יש תקווה בקרב המפלגות החרדיות שגם זה, גם ה-10,000 שקלים הללו לא יהיו בלעד הסוף. אבי רבינה, רדיו קול חי, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו הערב. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו חוזרים לבני גנץ, ראש הממשלה החליפי, שר הביטחון, יושב ראש כחול לבן. הבוקר הוא התראיין בידיעות אחרונות ליובל קרני ברעיון נוקב ותקיף, בו הוא לא חסך ביקורת מראש הממשלה נתניהו, בין השאר יצא מהרעיון כותרת של גנץ שהפכה לחגיגה של ציוצים. הוא כתב, יאללה פאודה. נתחיל עם ציוץ של חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, בו הוא מחבר בין טיסת נתניהו לסעודיה לרעיון הזה של גנץ, וכך הוא מצייץ. זה חמור עד כדי כך שראש ממשלה טס לסעודיה לחשוב על המשפט בראש צלול. גנץ כל כך פתטי עד כדי כך שהוא לא שם לב לפאודה שניסנקורן ואשכנזי, מביתו כמובן, מכינים לו. או שבעצם הוא שם לב ולכן מנסה לרצות אותם עם ועדת פייק פוליטית. למעשה קרי אומר שהוועדת הבדיקה היא בשביל לרצות את ניסנקורן לאחר פרשת חשקל תמורת מנכ״ל שהייתה אתמול בבוקר, זוכים? דיברנו על זה. עקיבא נוביק, כתב תאגיד השידור הציבורי, צייץ, הותר לפרסום, בני גנץ עבר אתמול טיפול שיניים בהרדמה, והבוקר טען לפתע כי אינו מרגיש את הפה שלו והחל מקלל בערבית. זה בציניות כמובן, הכל בסדר עם גנץ. טל שלו, כתבת וואלה ניוז, כתבה והציע רעיון למפלגה של גנץ. אם כבר פאודה, אני בעד שכחול לבן יצרפו גם את עידן עמדי. עידן עמדי, זמר, שחקן של פאודה, של הסדרה. אז היא רוצה שיצרפו אותו. נדב אייל, כתב חדשות 13, כתב החוץ, פרשן, גם ידיעות אחרונות עכשיו לאחרונה. הוא כותב, עכשיו שגנץ השתמש במילים אודרוב ויאללה פאודה, השתכנעתי. בנחישותו. מה אתם אומרים? אתם השתכנעתם? אריה ארליך כתב ועורך עיתון במשפחה, צייץ, גנץ, נקודותיים, אומר יאללה פאודה. נתניהו אומר יאללה פולישוק. זוכים? סדרה? פולישוק? גדעון אלון כתב ישראל היום, כתב הכנסת של ישראל היום, פחות צחק, והוא כותב כך. ברעיון שהעניק הבוקר בני גנץ לידיעות יש כמה משפטים הזויים. על הקמת ועדת הבדיקה על הצוללות הוא אמר, אמרתי לנתניהו שאינני רודף את הראש שלו, אלא רודף את העניין. על המתיחות עם ניסנקורן הוא אומר, אתה יכול לכתוב בעיתון מה שאתה רוצה. אם אני לא קיים, אתה לא קיים. הבנתם? אני ממש לא. כך גדעון אלון. אנחנו עכשיו לנושא אחר. היום התקיימה עצרת חירום בגן הורדים, כאן ממש מחוץ לכנסת. בה השתתפו חברות כנסת, ראשות רשויות ועוד, בקריאה ליישום החלטה 1325 של האום, על רקע ציון 20 שנה להחלטה. העצרת הסתיימה בתהלוכה וצעדה. איתנו על העניין הזה, עורכת הדין נטה לוי, מקדמת מדיניות וחקיקה בעמותת איתך מקי, משפטניות למען צדק חברתי. אמרתי נכון? איתך מקי. איתך מקי זה איתך בערבית, נכון? זאת עמותה, אנחנו עמותה שעוסקת ומקדמת זכויות נשים, כבר כמעט 20 שנה, ובאמת אנחנו מקדמות כבר הרבה מאוד שנים את החלטה 1325. אז בואי תספרי לנו, לצופים שלנו עכשיו, מה זו ההחלטה הזו. כן, אז באמת לפני 20 שנה מועצת הביטחון של האום, שזה גוף שלא מקדם זכויות נשים, אלא בעצם התפקיד שלו בעולם זה למנוע ולהוביל לפתרון של סכסוכים אלימים, הגוף הזה מכיר בעובדה שנשים נפגעות באופן מיוחד מקונפליקטים אלימים, וכמעט ולא נמצאות סביב שולחנות המסע ומתן, סביב בכלל שולחנות מקבלי ההחלטות בנושאים שקשורים לשלום וביטחון. זה היה לפני 20 שנה, זו הייתה החלטה היסטורית. ישראל בתחילת הדרך, ב-2005, הייתה הראשונה לאמץ בחקיקה מרכיב מתוך ההחלטה הזאת. בעצם היה תיקון לחוק שיווי זכויות האישה, שקבע שהממשלה תמיד חייבת למנות לכל ועדה ציבורית נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, גם כשעושים
סקוט, עוסקים בשלום וביטחון. אבל מה, אני לא יודעת אם אתם זוכרים וזוכרות, אבל רק לפני כמה חודשים היינו צריכות לעתור בעמותת איתך מעכי, יחד עם עוד ארגוני נשים, נגד כאשר הוקמה ועדה, ועדת מומחים לקורונה, והיו בה 23 מומחים בלי אפילו אישה אחת. אז הסעיף הזה לא מיושם. טוב, צריך לומר שגם בהתחלה בקבינט הקורונה לא היו נשים, ואז צירפו את מרב כהן, ואז מירי רגב. אז באמת, אז כן, בוא נדבר בדיוק. על מצב ייצוג אנשים אבל בעמדות רק מפתח כאן בישראל לבין מקבלי החלטות. אתם מרוצות מכך או שעדיין אז לא? אז באמת רק מה ש אנחנו לצערי רחוקות מאוד מלהיות מרוצות מכך, כמובן. אבל זה לא מדובר רק על לספור, כי לספור, צריך כמובן לספור את מספר הנשים, אבל גם חשוב מאוד שיהיה נשים מקבוצות מיעוט, קבוצות שבדרך כלל בכלל לא נשמעות במוקדי קבלת ההחלטות, ומעבר לזה בעצם החלטה 1325 כורכת, קושרת בין ייצוג לבין הגנה, ההגנה על נשים מכל סוגי האלימות. בעוד יומיים אנחנו מציינים בעולם את יום המאבק הבינלאומי לאלימות נגד נשים, ובעצם בשביל להגיע ליותר הגנה צריך יותר נשים במוקדי קבלת ההחלטות. אנחנו ראינו מה עשה כאשר קמלה האריס נבחרה בארצות הברית, בעצם מה המסר שזה משדר לנשים. ואגב, שוב, ההחלטה הזאת, היתרון הגדול שלה זה שהוא לא רק בא לקדם זכויות נשים, אלא המטרה שלו היא להביא לחברה טובה יותר, לחיים טובים יותר לכולם ולכולן כמובן. והיום באמת עשינו עצרת גדולה מאוד בהפקה של תנועת נשים עושות שלום ועמותת איתך מעכי, והשתתפו איתנו הרבה ארגונים וחברי כנסת וחברות כנסת, גם חברי כנסת אגב, ושגרירים ושגרירות מהרבה מאוד מדינות, כי בעצם 86 מדינות בעולם כבר אימצו תוכנית פעולה ליישום 1325. נטע, השינוי הזה יבוא מחקיקה? אז יש לנו גם חדשות טובות, וזה אין הרבה חדשות טובות בימים אלה, אז חשוב לי להגיד את זה. לפני כמה ימים, השרה לשוויון חברתי, מירב כהן, הודיעה שהיא ומנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, אווה מדז'יבוז', יתחילו לנסח עכשיו תוכנית פעולה, תוכנית פעולה כוללת, שבעצם אומרת, שיוצרת שיתוף פעולה בין משרדי הממשלה השונים, בשביל לחשוב איך ביחד ניישם, איך הממשלה תיישם את החלטה 1325, וחשוב להדגיש שזה באמת תהליך שנעשה וזכה להצלחה מאוד גדולה בהרבה מאוד מדינות, בעשרות מדינות בעולם. צריך לומר שהאירוע הזה וגם הבשורה המשמחת הזו מגיעים, את יודעת, הכל מתכנס לאותו שבוע שבו מציינים גם את יום המאבק באלימות כנגד נשים, וגם היום התבשרנו משרה אחרת, אורלי לוי אבקסיס, על איזה הקמה של ארגון גג שיכלול את כל המאבק הזה באלימות נשים. שמעת היום, ראית את כל האירועים כאן בכנסת עם ראש הממשלה? אני חייבת להגיד שאנחנו היינו כל כך עסוקות בעצרת שלנו, אז רק שמעתי הדים, קצת נחרדתי ממה ששמעתי, אבל אני מודה שגם לא שמעתי את הכל, ובאמת אני חושבת שנושא האלימות הוא נושא שבאמת זועק לשמיים. בתקופה הזאת של הקורונה אנחנו ראינו את המספרים, את האחוזים מזנקים, את האחוזים של העלייה של אלימות במשפחה מזנקים, ושוב, הנושא הזה קשור גם להיעדר הייצוג. דיברנו על ועדת הקורונה, על הקבינט הקורונה, שכמעט ולא היו שם נשים, ועוד במיוחד לא היו שם נשים מקבוצות מיעוט, מה שאומר שהנושאים שמטרידים אותן לא מגיעים לשולחן קבלת ההחלטות. ואז באמת מתעלמים מזה ולא נותנים לזה מענה. וראינו גם בעולם מה קרה במדינות שהונהגו על ידי נשים, מנהיגות, ושם אחוזי התמותה היו נמוכים יותר, ובכלל התמודדות שקופה יותר נעשתה. ולכן הקשר הזה שוב בין הגנה לייצוג ש-1325 מציע. עורכת הדין נטע לוי, מקדמת מדיניות וחקיקה בעמותת איתך מעכי. אנחנו נודה לך ונאחל לכולנו שבאמת יהיה כאן שוויון יום אחד. תודה. תודה רבה. זהו, אז זה מה שרצינו לספר לכם כאן בציוצי ערב. נאמר תודה רבה לטל בוסידן ברדה על התרגום לשפת הסימנים. שיהיה לכולכם ערב נפלא, להתראות.